נפתור סעיף מתוך שאלה אחת של שאלון 571, זה מועד קיץ 2022, מועד ב', שאלה אחת, סעיף ב', הקישור השאלה נמצא למטה, מתחילים, שאלות קצרות אלה. במשולש חד זווית ABC, הגבעים AD, BE ו-CF נפגשים בנקודה O, בעצם אמרו לנו שזה גבעים, אני כבר סימנתי 90 מעלות למרות שזה לא מסומן בסרטוט. נתון כי סכום המרחקים של הנקודה O מקודקודי המשולש הוא 20. המרחקים של הקודקודים של המשולש מנקודה O זה 20, כלומר AO ועוד BO ועוד CO, אתם שווים ל-20, הסכום הזה שווה ל-20. המרחק של נקודה AO מהקודקודים. רשמנו. הוכח שאפשר לחסום במעגל כל אחד מהמרובעים. AE, AEF, אוקיי, BDOF, BDOF, ו-CDOE, תכף נעבור עליהם ונראה, CDOE. אז אומרים שהגבעים נפגשים בנקודה O, לא לחפש משפטים, האם יש משפט משהו על הגבעים במשולש? לא, בסדר? בסך הכל המשפט שאנחנו יודעים על גבעים, אין ביניהם יחס או משהו, שהם כולם יעברו דרך נקודה אחת. במקרה הזה גם ציינו את זה בנקודה O. טוב, אז אמרו, האם ניתן לחסום את המרובעים האלה במעגל? מה הכלל שאפשר לחסום מרובע במעגל, מרובע כלשהו, לא משנה? אם הסכום של הזוויות הנגדיות 180 מעלות, אם אני רואה 2 שהסכום שלהם 180, אז ניתן לחסום. וההפך, אם אני רואה שמרובע חסום במעגל, אומרים לי שהמרובע חסום, אז אני יודע שהסכום של הזוויות הנגדיות הוא 180 מעלות. בואו נעבור מרובע מרובע. AEO, AEOF, זאת 90 וזאת 90, אלה זוויות נגדיות, הסכום שלהם 180, ניתן לחסום. בסדר? לא צריך להסביר למה זה וזה גם 180. הסכום הוא 360, אז גם הם 180, אבל לא צריך, מראים שרק 2. בסדר? לא צריך. גם פה בשאלות הקצרות האלה לא נכנסים יותר מדי לנימוקים. אומרים, זוויות הנגדיות E ו-F, סכומה 180, ולכן ניתן לחסום. כנ"ל בוא נעבור למשולש BDOF. BDOF. גם כאן רואים, הנה אתם רואים את המרובע? BDOF. רואים 90, והזווית הנגדית גם 90. סכומן 180. והמשולש האחרון, CDOE. CDOE, גם זו וזו זוויות נגדיות, וסכומן 180 מעלות, ולכן ניתן לחסום כל אחד מהמרובעים האלה במעגל. סעיף ב'2 וסיימנו. מהו סכום ההיקפים של המעגלים החוסמים את המרובעים AOF, BDOF, CDOE? אותם מרובעים שעברנו, מה הסכום של ההיקפים שלהם? נשמע מבהיל, אבל בטח זה קשור לזה. בואו נראה רגע, לא אמרו לנו שניתן, תראו שניתן לחסום. אני אראה רק מעגל אחד, וזה יתפוס לגבי כולם. תסתכלו, נכון? זה המעגל בעצם חוסם, הוא עובר דרך ארבעת הקודקודים. מה זה הזווית הזו, 90 מעלות, או זו? אלה זוויות היקפיות. זו זווית היקפית, זו זווית היקפית. והמשפט אומר, אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. כלומר זו 90 מעלות והיא נשענת על AO, AO זה קוטר. מה זה קוטר? פעמיים רדיוס, נקרא לזה 2R1. בואו נעבור במשולש הזה, במרובע הזה, EODC. גם כאן, מי זה הקוטר? תסתכלו, לא נעביר עכשיו מעגלים. אם נעביר מעגל שחוסם את המרובע הזה, זווית ODC, או לחילופין זווית OEC, הם זוויות היקפיות במעגל, כן? כי המעגל עובר ככה. ואם זווית היקפית שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. אז OC זה קוטר. נקרא לו, קוטר זה פעמיים רדיוס 2R2. איזה עוד מרובע זה היה? FODB, נכון? BDOF, כן, BDOF. המרובע הזה. גם פה, אתם רואים? זו, למשל, זווית היקפית. שווה 90 מעלות, אם נעביר את המעגל פה. היא שווה 90 מעלות ואכן נשענת על קוטר. אז BO זה קוטר, נקרא לו... פעמיים R3. אוקיי, הבנו, זה קוטר, הסברתי פה למה זווית היקפית, על פי אותו היגיון, גם זה קוטר במרובע הזה, שחוסם את המרובע, במעגל שחוסם את המרובע הזה, וזה קוטר במרובע השלישי. במעגל שחוסם את המרובע השלישי. אוקיי, מה אומרים? מה שואלים?
מהו סכום ההיקפים? מה זה היקף של מעגל? היקף של מעגל זה פאי כפול הקוטר, או אם זה בנוסחה הרשנית, זה שני פאי כפול רדיוס. שני פאי כפול הרדיוס. אז בעצם ההיקף של זה, שואלים אותנו מה הסכום, זה שני פאי R1, ועוד ההיקף של זה, זה שני פאי R2, ועוד שני פאי R3. זה ההיקף, הסכום של ההיקפים. אנחנו צריכים לסדר את זה, צריך, אומרים לנו, חשב, כן, מה הסכום. בואו נראה איך זה עוזר לנו. מי זה AO? AO זה שני R1. מי זה BO? איפה זה? BO זה שני R3. נשאיר אותך רגע. מי זה CO? שני R2. וזה, BO זה שני R3. שווה 20. אז אני יודע ששני R1 ועוד שני R3 ועוד שני R2, או אפשר לכתוב R2, R3 שווה 20. מה אני רואה פה? תסתכלו, אני אוציא פאי גורם שותף. אז הסכום של ההיקפים זה פאי כפול שני R ועוד 1, שני R1 ועוד שני R2 ועוד שני R3. מה זה? שני R1 ועוד שני R2 ועוד שני R3, כלומר זה שווה 20. אז זה שווה ל-20 פאי. הסכום ההיקפים הוא 20 פאי. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.